עכשיו לתיעוד יוצא דופן, איך נראית התארגנות של טרור יהודי? חברים, בקבוצת טלגרם באפולה תכננו לבצע פיגוע נגד פועלים פלסטינים באמצעות השלחת בקבוקי תברה. זה קרה בימי המהומות בתוך הערים ולא יצא לפועל בסופו של דבר. אוהד חמו יצא בעקבות הקבוצה. הופה, זיו, תראה מצאנו. יום רביעי, ה-12 במאי, לפני שבועיים וחצי. בימים שלפני כן המדינה החלה בוערת. לינצ'ים של ערבים ביהודים ושל יהודים בערבים. אבנים. המרקם החברתי בערים המעורבות מאיים להתפרק. בחלק מן המקומות יש תחושה של כאוס, אפילו אנרכיה. התארגנויות מקומיות נולדות במטרה אחת: לפגוע, להכות, אולי אפילו להרוג. התקשורת בין הפעילים, לפחות בצד היהודי, נעשית בין היתר בטלגרם, מתוך אמונה ששם יהיה קשה למשטרה, או אפילו לשבק, לעקוב ולסכן. קבוצה כזאת נולדת גם באפולה. המחשבה היא נקמה מהירה בערבים. Dear Jews, today our war began. We didn't give up on them. We fought hard. I want to thank the people of Lod and Ramallah. You fought them well. This day will never be forgotten. הקבוצה קמה בשעה 11:30 בבוקר. מוות לערבים סניף אפולה ושמה, זה מתחיל כעוד קבוצת שנאה. המשתמשים מחליפים ביניהם תמונות וסרטונים שנועדו להשפיל את הפלסטינים. בין לבין הם מתדלקים את זעמם בסרטוני וידאו של הלינץ' בבת ים, שהתרחש כמה שעות לפני כן. זין על מה שמדברים, צריך לשחוט הערבים האלה, זהו, חלאס, נגמר הצחוקים. מבחינת החוק אנחנו באים להפגין, זהו, נקודה, אנחנו שמים זין על המשטרה, ואנחנו הולכים לרצוח ערבים, נקודה. אני היום, אין לי בעיה לעצר, לשבת בצוער, רק כל היום אני לוקח נשמה של ערבים. מכל רחבי האזור מתחילים להתארגן למפגש סמוך לתחנת דלק תפוז בשולי אפולה. יאללה, תגיעו, אנחנו 30-40, נהיה 70-80, נעשה פיגוע, יאללה, בואו. תקשיבו, כולם בשתיים נמצאים בכיכר הזאת, כולם, כולל כולם, כבר משם נתכנן דברים, אנחנו עכשיו יוצאים ממגדל. חלק מן המשתתפים מקליטים עצמם בקבוצת הטלגרם בזמן אמת, ומחליפים ביניהם רעיונות. כיצד לפגוע בערבים? תקשיב, אנחנו שלוש חבר'ה עכשיו בדרך ממגדל עמק, בואו עכשיו לרמת ישראל, דורסים עוברים בטעות, סליחה, זה ממשיכים. טרור, דקירות בראש! תקשיבו חברים, כפר דקי, מעל גבעת המורה, זה מקום שאין לו כניסה ואין לו יציאה, רק דרך הגבעה, צריכים להגיע לשם עם צמיגים, עם גלגלים, לשרוף, להציץ, להדליק, לחסום, להביא רכבים, אם אני מעמיד להם, נחסום בכפר, לא נכנסים ולא יוצאים. לפעמים יש פה ערבי ביציאה לגן העירות, הם רוצים לפנדד אותו, לאיפה זה פועל הערבי. חבר'ה, בואו, לאיפה בגט ניר, יש ערבים באים לכיווננו. אם עד עכשיו היו רק דיבורים וקריאה לפגוע בערבים, כעת מתרחש הטוויסט, ומכאן זה כבר נראה כמו גלגול פיגוע אמיתי. בתוך המלל האינסופי בקבוצה הזאת, תמונה אחת כמעט נפלאת. משתמש בשם מי אמר שלא, מעלה אותה, ובה נראית גיגית מלאה בקבוקי זכוכית. הוא כותב, צריך להיות מוכנים בבקבוקי תבערה ומספיק כוח אדם. תנו לי אישורי הגעה עד שתיים. יש פה מישהו עם אוטו שיכול לסייע בדלק לגבעת המורה. אני משלם על הדלק, על הנסיעה, על הכל, מכין את הבקבוקים. אני מריח פה פיגוע המוני. 10 דקות אחר כך הוא מבין שאין מספיק בקבוקי תבערה וחוטב. חברים, צריך בקבוקי זכוכית שיגיעו לגבעת המורה. אל תדאגו לדלק ולא להכנה. אנחנו מטפלים בזה.
כרגע אנחנו עומדים על 30 בקבוקים, זה אפילו לא מדורה. צריך להרעיד את המדינה. חבר'ה, לא משנה מה להגר רעולים, חבר'ה. אני אומר לכם, גם מצילי שאתם נוהגים להגר רעולים. כן, אבל לא תזכרו שאם אתם נוהגים באותו רעול, זה סיבה גם למעצר. שחושדים בכם, בטח, ישר עוצרים אתכם. בטקסט הכתוב הם מחדדים. תקשיבו טוב, אנחנו היום באים במטרה להרוג. ראול בגדול זה שלא יזהו אתכם. לא רוצה פה אף אחד שיחבס תיק עכשיו בבית משפט של שרמוטות על רצח ועוד של ערבי. שימו על עצמכם מסכה של קורונה על כל הפנים וחוב המצחייה. תורידו אותו הכי נמוך שאפשר, זה מספיק. מי שיש לו קעקועים שיתשטש אותם. מיד אחר כך הם מוסיפים, שוטר ששם יד על אחד מאיתנו מקבל מכות של החיים, כבר עשינו את זה, בגל הקודם של הטרור. תשמעו, אני מאוהב בכם, חברים שלי, אני מאוהב בכם, אלדר, רוצחים יש לי פה, אנחנו הופכים להיות קרטל. אני, שנגמר כל הבלגן הזה, פותח איתכם ארגון פשע. עדות אולי לגבי זהותם של חלק מהמשתתפים כאן, אפשר לשמוע מאחד הפעילים. פעילים של אהבה אנחנו. ברר לי שארגון להבה הוא הזרוע הביצועית של עמותה שנקראת הקרן להצלת עם ישראל, שבראשה עומד בנצי גופשטיין. לכן פניתי היום ליועץ המשפטי לממשלה ודרשתי ממנו לפרק את העמותה הזאת שפועלת בניגוד לדמוקרטיה במדינת ישראל. היעד שנבחר לביצוע הפיגוע הוא התחנה או הטרמפיאדה הזו. לא מעט פועלים פלסטינים שמגיעים מג'נין, אגב, נמצאת מאחורינו, באים לכאן ומכאן הם בעצם מתפזרים למקומות העבודה שלהם. טוב, זאת היא הכיכר המדוברת. תראו מה הולך שם לכיוון ג'נין, שהם ישרוף אותם, אמן. שוויק, אסמה. אחד הדברים המעניינים שאותה חבורה בעצם מציינת היא העובדה שהדברים נמצאים או מוכנים מאחורי התחנה. הגיעו לפה לתחנה של כיוון גנר. אני אומר לכם, באים לפה ים פועלים, יש פה ים פועלים, אנחנו רואים אותם, אנחנו עומדים, מכינים מאחורי התחנה דברים. תבואו לפה. מה יש מאחורי התחנה? שדה חרוש. אם אנחנו צודקים, ייתכן מאוד שמה שאנחנו נגלה פה זה באמת את אותם בקבוקי תבערה. נתחיל לחפש. תגיעו לשיכון, יש פה שדה, תביאו את כל הציוד שאיתכם, יש פה גם בקבוקים, יש פה מחזירויות, נארגן הכל, מפה נצא לדרך. נקדים את המשטרה, נקדים את כולם, יהיה פגיעות, יהיה עצורים, יהיה מה שיהיה, לא משנה מה, הם רוצחים אותם. תראה, מצאנו. זה נראה כמו מה שהיה פעם. בקבוק פה לא טוב. עוד אחד. עם ריח של בנזין. בקבוקי תבערה אחד אחרי השני. בכולם יש ריח של בנזין. אז איך בסופו של דבר קרה שהפיגוע לא התרחש? קבוצה אחת של פעילים שהיו אמורים לתגבר את חבריהם פשוט לא מצאו את בקבוקי התבערה, אותם בקבוקים שאנחנו חיפשנו. מאוד מאוד מבואס עליכם, לא היה כלום, לא עשינו כלום, הגעתי לעפולה סתם. בערב נעשה משהו בין זונה, בלילה, בשתיים, שלוש בלילה, כל עפולה לעבוד. אלו, תבדקו מבעלי שככה ערבי, איפה יושב ערבי, ונעשה לו בלגן בלילה. יאללה, שיהיה לכם יום טוב, אחים שלי. מה שאתם רואים פה זה בעצם פיגוע שנמנע, פיגוע שאם היה יוצא לפועל, יכול מאוד להיות שהיום היינו בסרט אחר לחלוטין.